פרשת אבי חימי, אתם כוססים ציפורניים? לגמרי. אני אקדים לפני הפתיח. יש לי הקלטות של שיחות מאוד קשות לאורך דין אבי חימי, מאוד קשות שלא קשורות לאורך הדין הזה. אני בחרתי בשלב הזה לא להשמיע את הדברים. אני בכל זאת רואה בן אדם, רואה משפחה, רואה את הדברים, רוצה להיות מה שנקרא עוד לפני משורת הדין, למרות כל האירוע, ולמרות שמפרסמים וואטסאפים מאוד מניפולטיביים, שהם תלושים מההקשר, נדבר על זה בהמשך. אבל תחילה, קודם לכתבה. זה היה מהיר. אחרי הפרסום שלנו והגרסה הראשונה שלו, הגיעה התפטרות של יו"ר לשכת עורכי הדין אבי חימי, אחר כך הוא שינה גרסה וטען שמדובר ברומן. עורכת הדין הגיבה לגרסתו השנייה, היא עומדת על כך שלא היה רומן, מאז הפרסום מתחת מסע הכפשות מפלצתי ברשתות שלטענתה נועד למטרה אחת, להפחיד אותה, להטיל עליה מורה שלא תלך להעיד, כמו גם על המתלוננות הנוספות. חימי הוזמן לחקירה באזהרה בשבוע הבא, לפי שעה היא עוד לא הודיעה למשטרה שגם היא תתייצב, כמו שהוא מכין את הלקוחות שלו לפני חקירות, כך הוא מתכונן לבוא עם גרסת הרומן. מאז הפרסום פנו אליי כאמור לא מעט נשים, העדויות קשות, מביכות, והנה הכתבה שלי. טוב, צפויה לו בשלב הזה חקירה באזהרה על הפרת אמונים, בנושא של העובדה שהוא מינה, סליחה, הוא המליץ עליה להיות שופטת בעודו טוען שיש לו רומן איתה. כמובן שאם היא תתלונן, זה ישנה את התמונה, וזה יהיה משהו אחר. אני אקדים שוב ואומר שכל מי שקודשים אותה ברשתות, כמובן גם בית הפוליטי שנדבר עליו, עושים את זה כדי שהיא לא תלך להתלונן, כדי להפחיד אותה, וכדי להפחיד את האחרות, שאחת על אחת, לפחות אני יודעת שהייתה כבר בדרך להתלונן, ועשתה אחורה פנה, ואולי תשנה את דעתה. בעצם כל מי שמפרסם עליה, הוא עושה פוטנציאל של שיבוש הליכים, כי הוא, או התרדת עד, כי זה גם עד שהוא כבר קיים וגם עד פוטנציאלי. לכן כל האיומים האלה הם משהו מאוד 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 בעייתי שחייב להיפסק. כן. אני חושב ש... איך תפסיק? כן, אני אגיד לך. הרשת לא בשליטה. אני אגיד לך. אני מסכים איתך, אבל הרשת לא בשליטה. אני אגיד לך, כשהיה... שנייה, אני אענה. מאמרים בעיתון הם בשליטה, נכון? רגע, אלדד. אפשר להחליט שמפסיקים לפרסם מאמרים ותוקפים אותה במאמרים של עיתונאים בכירים. אוקיי, זה קורה בארץ, כל יום. צריך למצות את התהליך. היה עיתונאי שפרסם על עדה במשפט של נתניהו, וזימנו אותו לחקירה. כשרוצים להפסיק הפצת דברים ברשת, מזמנים את האנשים לחקירה, כי גם אם מאיימים על מישהי באמצעות הרשת... בלי תלונה? בלי תלונה, נודע למשטרה על ביצוע עבירה. סליחה, קודם כל, מבחינתה היא נפגעת עבירה. כשאתה מפיץ שם ותמונה, אגב, גם עושים מניפולציות עם התמונות, אז אתה עובר על החוק. נחמן, זה מאוד ברור. אני שואל, האם ההליך הוא שאפשר להזמין אותו היום לחקירה על בסיס ה... ברור, איזו שאלה. מישהו שהוא קורבן עבירה לא מפני. מבחינת הבריאות הציבורית, חשוב. אמילי, בבקשה. זה בסדר של... כן, כן. קודם כל צריך להגיד, השמאל הישראלי אף פעם לא הגן על מטרידים מינית ועל אנסים. להפך. אז מה קרה עכשיו? השבוע. לא, אני לא... למה התאבד המיטו? מה קרה השבוע? הנושא הזה הגיע למשטרה. שלא מאמינים לה. טוב שזה נמצא במשטרה, כי אם היה... רגע, אמילי, את אומרת דבר, אז מה השתנה הפעם שהוא כן... לא, אני לא רואה מה השתנה. אז תקראי תורה. מישהו יצא... לא, סליחה, מישהו יצא להגנתו? בוודאי. מישהו יצא להגנתו? בוודאי במאמרים שלמים ובידיעות שלמות בעיתון הארץ. את לא קראת השבוע עיתונים, אני מצטער. קראתי, קיבלתי אמילי, מאמר, זה ברור, לא, כולם עשו לזה פולו. בואי, אמילי. מאמר בעיתון לא הארץ שקרא להטרג את... שאישה כתבה אותו, שקרא להטרג את חימי. שהיא אמרה שהשמאל הוא טהרן ו... לא, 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 היא אמרה שאנחנו צריכים להשתמש בסטלין כדי לעצור את היטלר. להטרג אותו בגלל הפוזיציה הפוליטית שלו. על מה את מדברת? זה שיש... אז צריך להיות מעודכנים. אבל עם כל הכבוד, ענת קם היא לא השמאל. אוקיי, היו עוד שלושה מאמרים, חבל לחזור על השמות של העיתונאים. לא, סליחה, זה אבא גלאון שבשר מבשר המחנה... עשה את מה שהוא עשה, שהוא נשק חיילת. מי הראשונה שהרימה את הסיפור הזה? לא, אנחנו מדברים על עכשיו. טוב, אנחנו מדברים על האירוע הזה. אתמול גיבש את המיטו ואת אני מאמינה לך, ואני מאמין לה. אתה כן שמעתי אותה ושמעתי את מרב מיכאלי גם. אני רוצה להגיד משהו, תראו, אני רוצה להגיד משהו. רגע, עוזי רבי רצה להגיד משהו. אני אומר שמעבר לפרשה הזאת שהיא באמת, אני רוצה להגיד לך שעקבתי אחרי זה במהלך השבוע, לא היה קץ
למיאוס שחשתי, ויש לי כלה שהיא עורכת דין, והבן שלי עורך דין, אני חושב שעורכי הדין, לא רק שזה לא היה השבוע שלהם, צריך לעשות משהו עם מעמד עורכי הדין, צריך לשקם אותו, אבל אפשר לחלץ מהדבר הזה שלושה דברים. אוקיי. א', תמיד אתה מחפש את הטוב. לא, זה מהאקדמיה. זה דבר מדהים. כל דבר מחולק לשלושה. לא, זה מגולדה מאיר, זכרה לברכה. הדבר הראשון, זה קודם כל, אנחנו אומרים לכל אדם, כולל לעצמנו, אל יגבע לבבך. האיש הזה עמד בשבוע שעבר, ובגרון ניחר, הציג את עצמו כאביר הדמוקרטיה. המוסר. והמוסר, וכל הדברים האלה, וכמה ימים לאחר מכן, בום. בגלל זה זה התקריף. מאיגרא רמא לברא עמיקתא. שתיים. אני חושב שמה שאנחנו רואים כאן, עם ה... סליחה, דוד, כן, עם הלשכה, זה פשוט כשל סדרתי, שאומר לנו דבר אחד שהוא מאוד פשוט, שהלשכה איננה ראויה להיות זו שמיוצגת בוועדה למינוי שופטים. אם יש דבר שאני רק לוקח... רק שופטות. אם יש דבר שאני לוקח, זה זה. זה גם יהיה טוב לעורכי הדין. אמר הלורד אקטון, זה דבר שלישי. לומדים את זה כל, בכל שיעור פתיחה של מדע המדינה. Power corrupt. וכוח מוחלט משחית בצורה מוחלטת. זה מה שקרה ללשכת עורכי הדין כנראה. הם בסופו של דבר... היו רגע, ליד קד השמנת. כוח משחית, אמרו את זה שלושת האבות המייסדים. כן, אבל תראי, מה שקורה כאן... סליחה שאני חולקת על פרופסור להיסטוריה. לא, זה לורד אקטון אמר את זה, אבל אוקיי, אנחנו... אוקיי, טוב, נדבר. על זה נתווכח איתך על כוס קפה לאחר מכן. באהבה. מותר להגיד באהבה בלי שזה יהיה מיני? מותר. כי זה מה שקרה בוואטסאפים שלנו. ודאי, אבל אני רוצה... זה בגלוי. אני רק אומר דבר אחד. הלשכה כגוף לדעתי סיימה את תפקידה, עורכי דין צריכים לבחור לעצמם מסגרות אחרות גם כדי לשקם מעמדם ולא להיות קרובים. אנחנו דיברנו על ניגוד עניינים, איך ייתכן שבסופו של דבר אתה עומד מול שופטים שאחר כך ירצו את ההמלצה שלך לקידום מלמטה למעלה לבית המשפט. תארו לכם שהיא הייתה נהיית שופטת והוא היה בא אליה לדין. רגע, נעמה עוד לא דיברה. מעשה דוחה, מעשה בזוי, מעשה שצריך להוקיע אותו, ולא משנה מי הוא ומה הוא ומה הוא עשה בשבת קודם, ומה הדעה הפוליטית שלו, זה בכלל לא משנה. ברור. עורכת הדין עוברת מתקפות שהן הזויות לחלוטין, אבל גם את היה עברת מתקפות שהן הזויות לחלוטין. ברור. וצריך להגיד שכל מי שטוען או מנסה לרמוז שלא צריך לפרסם סיפור כזה בשם איזה הגנה על איזה ערך יותר, זה פשוט הזיה מוחלטת. ושבאמת, לא ראוי להיקרא עיתונאי, לא ראוי להיות, שדבריו יפורסמו כעיתונאי, וצריך להוקיע את זה בכל דרך אפשרית. אותי ברמה האישית, לא פחות מעניינת השאלה אם היה ביניהם רומן או לא היה ביניהם רומן. פשוט לא מעניין אותי. נכון. מה שמעניין אותי זה שבן אדם שעמד בראש לשכה מקצועית, בראש פרופסיה, בראש גילדה, אגב, הגילדה היחידה שמשוריינת על פי חוק, ויש לה סמכויות על פי חוק במדינת ישראל, והוא עומד בראשה. עשה שימוש פסול בכוח שלו, כי הוא לא היה יכול להמליץ עליה למשרד שיפוט. וזו המהות של האירוע. ופחות מעניין אותי, אם היה אומן או לא היה אומן, שאת זה תבדוק המשטרה, לא אנחנו. את צודקת, את צודקת, במיליון אחוזים. והיא אמרה לי שמרגע שהיא ביקשה ממנו להמליץ עליה להיות שופטת, הוא שינה את היחס אליה, וכאילו הבין שהוא רוצה לגבות ממנה איזה חוב, וגם היא הבינה, והיא הייתה בסוג של מצוקה. אגב, עוד משפט אחד, עוד משפט אחד, תשמעו. ייתכן מאוד שהלשכה, כלשכה, לאו דווקא ציבור עורכי הדין, אבל הלשכה כלשכה סיימה את תפקידה ההיסטורי, או צריכה לסיים את תפקידה ההיסטורי בקבלת החלטות, או בקבלת החלטות מתוקף חוק. זה עדיין לא אומר שלא צריך להיות ייצוג לעורכי הדין בוועדה למינוי שופטים, נכון. יכול להיות להם ייצוג וחרות, צריך להיות להם ייצוג. אגב, נכון. דינה זילבר, שהיא בשר מבשרה של הפרקליטות, אמרה לי אתמול, אולי שיהיה איזשהו מנגנון לא פוליטי שימנה עורכי דין, לא יודעת איך עושים את זה. כל טוב, אפשר להגיע לפשרה גם בסעיף הזה. אבל אי אפשר, רגע, עוד משפט אחד, אי אפשר להתעלם מהרצף של אפי נווה והמעשים המיניים ומינוי השופטים והמעשים הבזויים וההקלטות ששמענו מתוך כנס לשכת עורכי הדין והרצף של אבי חימי, כמו שאמר ידידי רבי, הכוח השחית אותם והם צריכים לזוז הציל. אוקיי, אני רוצה לומר משהו, תראו. זה בין גרסתה שהוא אדם היום ונורא, לבין גרסתו שהוא היה אדם היום ונורא, שהוא ניצל מין כשהוא היה צריך להגיש המלצה, הוא בן אדם רקוב בשני הצדדים. זה לא משנה מה, איך תתברר האמת. נכון. כי אדם כזה שיודע מה שיש עליו ועולה על במות
ומתיימר להטיף מוסר לאחרים, כשהוא יודע שהוא בן אדם רקוב, הוא בן אדם רקוב. עכשיו, לעצם העניין, מה שקרה השבוע. תראו, אנחנו מקדשים את מהפכת המיטו, כי זה היכולת היחידה של אישה לספר את הסיפור שלה, שאנשים יקשיבו לסיפור שלה, בלי לעבור את המתחנה המשטרתית הגברית. קודם כל, זה עניין מוסרי, לפני שזה עניין פלילי. לא כל דבר זה איך ייגמר התיק הזה. נכון. יש אנשים שהם מוכתמים מוסרית. עכשיו, לא יכול להיות שבגלל שהוא נעם במחאה, וזה בכלל לא מעניין, המחאה מותר לעשות מחאה, והיא צריכה להקיא אותו ממנה, היא צריכה להעיף אותו ולא להגן עליה. עיתון הארץ לא צריך לפרסם עליה שלושה, ארבעה מאמרים, זה לא עיתונאית אחת, זה שלושה, ארבעה מאמרים שהיו השבוע בענק, בהבלטה, בעיתון הארץ שיצאו... חוץ מהרדיפה עליי. גם עלייך, ברור. וגם על האורך הדין. מי מסר את זה, מי הדליף את זה, מה זה חשוב? מי שהדליף את זה הוא קדוש. רגע, רגע, לא, אבל רק למען השקר הבזוי, קודם כל, לכולנו יש חברים מכל הסוגים והמינים. אני לא יכולה לדעת עם עורכת דין שאני מדברת איתה בערך באותו שבוע, מי זה היה מעגל חברים שלה. אני אומרת לכם חד משמעית, אף איש פוליטי לא היה מעורב בתיק הזה. לא, לא, זה מאוד בזוי. זה שמישהו מזכיר את זה לא אומר שהוא תוקף אותך. אפשר סליחה, בוודאי שהוא תוקף. לקרוא לי מאפיה? בשירות... רגע, סליחה, אמילי, אמילי, לקרוא לי בשירות המאפיה? זה לא נקרא לקרוא. מאפיה, אני מאפיה? סליחה. תתביישו לכם. אני רוצה להוסיף עוד משפט אחרון. עלובים, עלובים. בגלל הוויכוח הפוליטי הכי לגיטימי שמתנהל עכשיו, אנחנו זורקים את הערך הקדוש הזה ברור. של אנחנו מאמינים לך ואנחנו מקשיבים לך ברור. לפני שממסגרים אותך ואת מי שפרסם כאנשים בעלי אינטרס זר. זה שיגעון מוחלט. 100%. את הפרשה הזאת היה צריך לפרסם. אין לו שום הגנות. לא אכפת לי מה השקפותיו הפוליטיות. אני עמדתי. בעצרת, הסתכלתי עליו בעיניים בורקות. נכון, אמרתי, אתה אמור לדעת. כמנהיג נכון. וכן הלאה. Mm. ואני מקבל את המסרים ואת הדברים שהוא אמר שם, ואני מפריד לחלוטין בין שני הדברים. הוא לחם על נושא מסוים, אני לא יודע אם הוא יתרג את עצמו, לא יתרג אותו, הדבר הוא מספיק חשוב. אבל מבחינת התואר והניקיון הציבורי במדינת ישראל, צריך היה לחשוף את זה ולהציג את זה ולטפל בזה. 100%. ומאז כל במה, רגע, רגע. אם עיתון מסוים או כותב מסוים כתב, משהו כתב, אז הוא כתב. זה לא מחייב אף אחד, אף אחד. ואני בטוח שעשרות עשרות אלפים מהאנשים שראו אותו כמוני והריצו אותו, הריחו אותו באותו רגע, הרגישו תחושה קשה מאוד השבוע שאותו אדם אמר את מה שאמר, ובאותו זמן הוא מעורב בפרשייה. נחמן, אני רוצה להגיד משהו, אני רוצה להגיד משהו בקשר לדברים שאמרת, ולחבק אותם, מטאפורית כמובן. ככה, סליחה. לא, לא, אני לא אוהבת לחבק, רק את המשפחה, סליחה. בכל הכבוד, אתה אומר פה דברים חשובים, כי אני בטוחה שמרבית הקהל הטוב והרציני, שאיכפת לו ממה שקורה פה, יכול להיות שיש ויכוח ואין ויכוח שהיה איתך בהפגנה, מרגיש בדיוק מה שאתה חושב. בטוח. ומי שעושים אחרת, הם מבזים את אותו קהל. אני אמרתי מיד כשפרסמתי את זה. כל מי שהמחאה יקרה לו, יקיא אותו החוצה. אבל לא, הם לא עשו, הם רוצים להקיא את עורכת הדין ואותי מתוך הקהל הזה, ולמתג אותנו, ולעשות לנו דברים. ואני לא נוהגת לדבר על עצמי, אבל אני אומרת את זה, כי נחצו פה גבולות מאוד קשים השבוע. אבל את חייבת לדבר על זה, כי ככה מרתיעים את העיתונאית הבאה, ואת המתלוננת הבאה. ברור, אני מרגישה חוב מוסרי אישי, שאני נושאת אותו על כתפיי באהבה ובכאב לאורך כל השנים, כי אני רוצה לטפל באירועים האלה, ואני מרגישה את החוב המוסרי הזה, ואני כן אלחם על זה, ואני לא אספור את האנשים הרעים עליה, והם לא מרגשים אותי באמת. ואם אני מזילה דמעה, אמילי, זה בסדר שזה כן. זה אומר שהלב שלי פועם ולא איבדתי את הרגישות שלי, ואני מקווה שלעולם אני לא אאבד את הרגישות שלי. רק מי שמעז לבכות הוא באמת בעל עוצמה. נכון מאוד. זה עבודה עיתונאית במיטבן. אני רוצה לראות את העיתונאי הבזוי שלו היה מפרסם דבר כזה. אין עיתונאי שהיה מקבל את זה ולא היה מפרסם. לא יודעת. לא בטוחה. לא חותמת על מה שאמרת. דווקא ראיתי יותר עיתונאים כותבים.
שאם הסיפור הזה היה מתגלגל אליהם, הם היו מפרסים אותו ישר, לא, ברור, ברור. אנשים טובים, עיתונאים טובים, אנשים... אבל להתייחס לגופו שלהם, את לא רוצה להגיד משהו על אבי חימי? אני... את לא רוצה להוקיע קצת משהו? אני לא שמעתי אותך בנושא. קודם כל, אני פתחתי את הפאנל בזה שאמרתי שהשמאל לא הגן אף פעם על מטרידים מיניים. מה זה רלוונטי על השמאל? מה אמילי מואטי אומרת על המעשה הזה? את יכולה להגיד שזה בסדר? רגע, רגע, קודם כל אמרתי שכל מילה שנחמן אמר זהב. גם אני הייתי בהפגנה, גם אני מחאתי לו כפיים. גם אני אמרתי לעצמי, בואי נראה, נולד מנהיג, אמרת. מאיפה הוא הגיע? איזה יופי. מי כתב לו את הנאום המוצלח הזה? דווקא את זה לא שאלתי. עם זעקי ארץ אהובה. הנחתי שהוא כתב לה. מה את אומרת? עכשיו, מה את אומרת? זה מומחים לקמפיינים כותבים את הנאומים. כאמור, אני לא מכירה אותו, אז אני לא יודעת מה היכולות שלו. אבל בואי תגידי את, סליחה, לא נפלא. נאומים ובהתנסחות. כן. לגופו של עניין, אני חושבת שטוב שזה נמצא במשטרה. אני חושבת שרע שהוא ימליץ עליה בוועדה למינוי שופטים. זה מעשה שלא יעשה כאשר יש לך קשר אישי עם מישהי, כל שכן טענתו רומן. עכשיו, זה נמצא במשטרה. לרומן, כמו שהוא טוען, יש קווים מאוד ברורים ומוגדרים, והם צריכים לגלות את זה, ולא אנשים באולפנים שמחליטים אם היה או לא לה? היה. בשלב אני חושבת, אלדד, אני חושבת שבכל מקרה, בכל מקרה, היא הקורבן. אומרים לי שגונן בן יצחק, שהוא ברור. איש שקשור עורך דין. לבלפור, עורך דין, בעיקר מתלהם, טען שזה קונספירציה של לשכת בלפור, סליחה, סליחה, דיבה, דיבה חמורה מאוד נגדי, לא היה ולא נברא, דבר שקר, איש שקרן, וגם אולי יש לו עניין של סטייה. עזבי שזה דיבה, ברור שזה דיבה, כי אמרת את זה 20 פעם. כן, העובדה שבכלל חושבים, שממסגרים את הדבר הזה, מי שנתן לך את הסיפור הוא בן אדם קדוש, כי הוא חשף בן אדם מסוכן, שלגרסתו משתמש בכוח שלו לקבל מין ולתת תמורה. אמילי, אני רוצה לשאול אותך שאלה בגילוי לב. תארי לך שהוא לא היה עושה את המהפך שהוא עשה, המהפך הפוליטי והמשפטי שהוא עשה עם עצמו. נגיד היו קוראים לו דוד אמסלם. לא, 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 קוראים לו אבי חימי, זה שם מספיק מקריית שמונה, בואו. כן, כמו שאמילי אמרה, זה מספיק אמסלם, זה היה הכי נניע המשפט הזה. על כל פנים, נניח שהוא היה נשאר בימין, מה היה קורה? מה היה קורה עכשיו? הייתי אומרת את אותם דברים. וואו. נו, סליחה, איילה. קריירה דיפלומטית. אפשר לראות מה הגבתי למה ומתי. אוקיי. בסדר? טוב, את לא הכתובת, סליחה. את אורחת שלנו באופן, את צודקת. לא, לא, למה? אני כן הכתובת. אני כן הכתובת. לא, אני בקנרטיב השתמשתי בזה. יש חימי מהצד שלנו, ויש דודי אמסלם מהצד שלהם. ואם זה היה מהצד שלהם דודי אמסלם, אנחנו היינו שוחטים אותה, שוחטים אותו בלילה ועושים ממנו פירורים. הכל היפותטי, זה לא קרה. זה לא היפותטי, כי זה כבר היה בעבר. תראה מה עשו לאחרים. עיתון הארץ השבוע, חברים, אתם שניכם קוראים בבוקר ראשונים את עיתון הארץ, אתם יודעים את זה. לא צריך לתת את עיתון הארץ. אני קורא את כולם, מה שעיתון הארץ עשה השבוע, הוא פירק את המאבק של מיטו, הוא הרס את העניין הזה שאנחנו מאמינות לך, לטובת המחאה שהוא מתדלק אותה מהבוקר עד היום. לא, לא, אבל הוא משהו שבהחלט מסמן את השמאל. אובססיה מפחידה, בהחלט. גם אובססיה די מטופשת של הארץ, כי הוא מאוד מחליש את המתנגדים לרפורמה, כשרואים שמגינים בצורה הזאת. נכון, מהטרגים. אבל רגע, אני רוצה להגיד משהו מה... אם הנושא הוא הארץ, אני גם עליתי. לא, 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 כל הזמן דיברתם בצד הזה, את אבי חימי כמובן, גם צריך גילוי נאות, אני מכיר אותו. אותו היטב. כמה מכיר אותו? כתבת לו וואטסאפ פעם שעושים לך, שתי עורכות דין מדירות אותך מכנס, ואז את מתלוננת עליו. יכול להיות אפילו שכתבתי לו וואטסאפ, אוהב אותך, אחי. ברור. הרבה אנשים אומרים. ואני תמכתי בו. היית שיתף איתו בעניינים שרמזתי עליהם בכתבה? לא. ואני אבל תמכתי בו בבחירות לפני 4 שנים, ושמחתי שהוא נבחר, והתמודדתי ביחד איתו, והוא, שמעתי אותו במו אוזניי. נשבע ומצהיר ומבטיח פעם אחר פעם שמה שהיה הוא לא מה שיהיה. שיהיה לשכה נקייה ושלא יהיו קומבינות ולא שטיקים ולא כל מיני, לא זוכר את הביטויים, לא רוצה לחזור עליהם, אבל הוא אמר בצורה הזו הייתה ההתחייבות שלא לכל ציבור עורכי הדין שתהיה לשכה נקייה, שלא יהיה את הדברים האלה. הסיפור עם ההמלצה הוא יריעה ברגל של כולכם. ובנושא הזה הוא באמת גזר... לדעתי, הוא הנזק שהוא עשה לציבור עורכי הדין, בדיוק. הוא משהו אגב, שהוא לא אי אפשר לכמת נכון. אותו זה, במילים. זה משהו, אנחנו... הנזק, נכון. תקיעת סכין בגב לעורכי הדין שנתנו את האמון אתם בו. אתם הולכים מדחי אל דחי. ושאומרים, ושהוא, לא, זה... שוב, כמובן, הכל מטאפורית, אבל זה ביטוי מוכר, אז אפשר להגיד אותו. להתחייב לדבר אחד, להישבע שזה מה שהוא יעשה, ואז לעשות בדיוק את ההפך,
אבל או לדעת שכשהוא נשמע, הוא כבר עושה את ההפך. אנחנו, כל חיינו, מלווים על ידי עורכי דין. אין מה לעשות. בכל מיני חלקים, גם אישיים וגם מקצועיים. גם על ידי אינסטלטורים. ללא ספק. זה לא משהו שצריך להתגאות בו. הרבה פחות אינסטלטורים מאשר עורכי דין, ברצינות. זה במקרה שלך. והאמינות של המקצוע הזה צריכה להיות 100%. לא 99%. מה פתאום, עורכי הדין, הם לא יותר אמינים, לכן צריך להגיד לי, נחמן, ידידי, עורכי דין, מבלי לפגוע, יש מעולים וחכמים ותותחים. נשארים ולא ישרים. נשארים ולא ישרים, ורודפי בצע ולא רודפי בצע. אז שיעשו ניקוי אורוות. מי יעשה לעשות ניקוי אורוות? מי יעשה ניקוי? ראש, יושב ראש הליכוד. לא, אני מסתם הזדמנות עכשיו. יש לכם הזדמנות עכשיו. יש לנו הזדמנות להוציא אותם מעבד על הליכוד. לעשות שינוי. זה בלתי אפשרי לעשות. אתה לא יכול לשנות את טבע האדם. אבל כן, זה מצביע על הבעייתיות של מעמד העל שנותנים לייעוץ המשפטי, לעורכי דין. באה יועצת משפטית לממשלה. זה כמו האפיפיור. היא עכשיו נציגת הצדק עלי אדמות. מה פתאום? איפה זה בא הדבר הזה? תראי, מוסרית וערכית, האיש נפל, הודה, אנחנו מבינים, פלילית. זה, אני רוצה גם לשאול אתכם. אגב, הוא לא ממש הודע. לא, לא. לא, לא, הייתה פה, הייתה פה... לא, לא, הוא הודע באירוע. הוא הודע עם מלא כוכביות. הוא הודע באירוע אחרת. לא, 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 לא. הוא הודע באירוע. לא, לא, נעמה, התואה. הוא הודע שהוא נתן להמלצה. ודאי. הוא הודע, הוא נתן לגרסתו שזה הרומן, עם הכחישה בתוקף שזה הרומן. אני רוצה לשאול אתכם שאלה נורא חשובה, יש לנו דקה. האם לדעתכם במשטרה ובפרקליטות יעשו לו הנחה עכשיו? רק שנייה, זה מה שאני בא לשאול. קודם כל, אם אפשר לפתוח בהליך פלילי בלי שהיא תגיש תלונה. זה מה ששאלתי, אמרו שכן. בוודאי, נודע למשטרה. אבל הם יחקרו אותו על הפרת אמונים בהקשר של ההמלצה. לא צריך תלונה במשטרה. הם מחכים שהיא תתלונן. אבל הם עושים תיק בלי עדות שלה ובלי הגשת ההמלצה. לפי הגרסה שלו, הוא אומר שהוא פעל לא קשורה בכך שהוא נתן לה המלצה כשהוא ניהל את הרומן. אבל התשובה היא, הוא כבר קיבל הנחה כנראה, כי עובדה שאת הטלפון לא לקחו לו בשלב הזה. הרי מאז שהיה הפרסום, ועד היום... רגע, סליחה, אם מה שהוא אומר נכון, צריך להיות לו אינטרס שיקחו לו את הטלפון. אני רוצה רק להגיד מילה, כי אמרת... הוא יביא אותו לבית. בשאלה מה יש בטלפון, מה יהיה בטלפון... לפי ההתכתבויות שיש לה בטלפון, אלה דברים שונים לחלוטין, אני מכירה את ההתכתבויות. ואלה דברים שונים לחלוטין. בהחלט הוא פלירטט איתה כשהיא ביקשה להיות שופטת, בהחלט, אבל תקשיבו. אני רוצה להגיד מילה, כי אמרתם לי שאני רוצה להגיד לכם מה אני שמעתי, כששמעתי את אבי חימי, בסדר? בעניין ההמלצה, כי כל היתר לא מעניין אותי. הוא אמר, נתתי להמלצה, בסדר, אבל זה לא שהרמתי איך איזה טלפון למישהו ועשיתי עוד משהו. זאת אומרת, מה זה הדבר הזה? טוב, זה מזעור נזקים. היחידה הוא הכמעט יחידה, והוא ראש של לשכה, וברור שאיך זה הוא לא יתערב. היא לא עברה את הסיבוב הראשון. לא, לא, יש זה יותר מורכב. אתה נותן עוד כמה המלצות, אבל המלצה של ראש לשכה זה רציני. הם יודעים שיש לו גם מהלכים בהצבעה, מה זאת אומרת? אבל צריך למצות את העניין, אי אפשר להשאיר אותו ככה. אני לא יודע, כמו עוזי ואני, אנחנו כנראה המשפטנים הלא משפטנים היחידים. אני גם לא משפטנים. צריך, סליחה, צריך בשביל התואר, אני אומר לך עוד מה, וסליחה, בשביל כבוד המקצוע שלכם, למצות את העניין הזה. ושתחפשו דרך, הפרקליטות. אני כאמור לא חוקרת משטרה, אני עיתונאית שאמורה... אבל כתבת משטרה ותיקה למדע. כן, ומבינה דבר או שניים בלחקור. תודה.